ערב טוב לכולם, ברוך השם, שנה חדשה, גזרות חדשות, העולם כבר שונה מאוד מהשנה החולפת. לפני שנתחיל קצת לנתח את מצבנו בפתיחת השנה החדשה, כמה הודעות קצרות. ברוך השם, סוף סוף יש לנו אפליקציה חדשה, גם של אייפון, אייפד, גם של אנדרואיד, של גוגל פון, של כל הטלפונים, כמעט כל הטלפונים של גוגל אפ, אפליקציה של גוגל ושל האייפון, הכל בחינם. זה נקרא Divine Information 2.0. יש את זה באפל סטור, בחנות של האפליקציות, וגם בגוגל וגם באפל. זאת הודעה ראשונה. הודעה שנייה, יש לנו שיעור חדש כל יום רביעי פה בפרש מדו, מתחיל ב-8:15 עד 10, ואחרי זה יש שיעור בעברית. זה מתחיל באנגלית, ואחרי זה השיעור השני יהיה בעברית, בעזרת השם יתברך. זה בבית כנסת בית אליהו, בית כנסת הגדול, 172 ו-73 אבניו. עכשיו, בעזרת השם, כמו שראיתם, התחלנו כבר לקרוא את התורה מההתחלה. פרשת בראשית, 1400 שנה של היסטוריה בפרשה אחת. ספר בראשית כולו, מתחילתו ועד סופו, 2200 שנה. פרשת בראשית לבד, 1400 שנה. מבריאת העולם עד איך שנפוץ הארץ למשפחות, כל התקופה הזאת, עד שמגיעים לפרשת נוח, זה כבר נוח הרבה דורות אחרי בריאת העולם, תקופה ארוכה מאוד של 1400 שנה. לרק למי שלא מבין, כל ספר ויקרא ביחד זה חודש אחד. כל ספר דברים, חודש אחד. אז שני ספרים מתוך חמישה חומשי תורה הם חודשיים ביחד. והפרשה הזאת לבד 1400 שנה. כמובן, היא מתארת את בריאת העולם, תכף ניכנס קצת לפרטים. בכל אופן, אנחנו רואים כבר מיד איך שהתחילה השנה החדשה, כבר העולם התחיל לתפוס תאוצה וכיוון חדש לדברים שעוד לא כל כך ידענו. למשל, יש מגפה נוראית עכשיו שנקרא איבולה. מספרים לנו שכבר 5,000 אנשים מתו. המציאות היא שמתו הרבה הרבה יותר מזה. הסיבה שאומרים רק 5,000 כדי לא לזרוע בעלה בציבור. פוחדים שאנשים ישמעו שמתו הרבה יותר אנשים, אז יתחיל ליצור פאניקה. פאניקה היא תמיד רעה, מכל הבחינות. קודם כל זה יפגע בעסקים. כבר עכשיו אומרים כאן שהרבה מהקניונים התרוקנו. אנשים פוחדים ללכת למקומות ששם יש הרבה בני אדם. הרבה טיסות התרוקנו. אנשים יטוסו רק שאין ברירה. כי הסיכון לקבל את זה במקומות סגורים הוא הרבה יותר גדול ממקום פתוח, כן? דבר נוסף, באפריקה, איפה שרוב ההרוגים, אנשים לא יודעים, באפריקה, לא יודעים לחשב מי מת מי לא. זה לא הכל ממוחשב כמו פה, זה מקומות שנידחים, כפרים נידחים. גם יש אנשים שמתים, אפילו לא יודעים שמתו בגלל החיידק. מת באיזשהו בית, לא מחשיבים אותו בסטטיסטיקה. זאת אומרת, הם לא יודעים, זה לא כאן, הכל מתויק, הכל אחד שלו רופא, הכל נכנס למחשב. יש נתונים כאן, הכל ממוחשב. לכן הם לא יודעים, ייתכן שיש 20,000, ייתכן שיש 100,000, ייתכן שיש 100,000, אנחנו לא יודעים. זה עולם גדול מאוד, יש 7.4 מיליארד אנשים בעולם. דבר אחד רק שתדעו איך החוק עובד. שהיה אחד נגוע במחלה, לוקח שבועיים שמגלים את זה, כן? בשבועיים האלה, נגיד שהוא נהפך לשניים. שניים נהפכים לארבע עוד שבועיים. עוד שבועיים נהיו 8 אנשים. עוד שבועיים 16, עוד שבועיים 30. בהתחלה זה גודל בקצב איטי מאוד. אבל עכשיו שזה מגיע ל-1,000. ה-1,000 האלה עוד שבועיים כבר יהיו 2,000. וה-2,000 עוד שבועיים יהיו כבר 4,000. ואז זה מגיע למספרים של 100,000. ואחר כך זה יגיע למיליון. והמיליון תוך שבועיים יהיה 2,000,000. ואחרי זה 4. ואחרי זה בסוף יגיע למאות מיליונים. אז באמת, מי שקצת מכיר את העולם,
יודע שמצד אחד, אם באמת עכשיו יקרה מציאות כזאת שמיליארד אנשים בעולם ימותו, מה יקרה בעולם? אם תהיה מגפה, מיליארד איש ימותו, והעולם ירד מ-7.5 מיליארד ל-6.4 מיליארד. אז לכאורה אין לך אסון יותר גדול מזה בהיסטוריה. אף פעם לא קרה כזה דבר שמתו מיליארד איש ממגפה. בחצי הראשון של המאה הקודמת היה בבועות השחורות, מתו מיליוני אנשים. זו מגפה שהרגה הרבה מיליונים. העולם היה הרבה יותר קטן אז. אולי היה מיליארד איש בעולם, גם לא. היום יש 7.5 מיליארד, העולם גדל מאוד. אז לכן מבחינת אחוזים זה היה הרבה, אבל מבחינת מספרים זה לא היה הרבה כמו שמה שיכול להיות. והנקודה היא כזאת, אם יהיו מיליארד וזה יפסיק, מאז והלאה המצב הכלכלי בעולם ישתפר פלאים. למה? יש פחות ממיליארד איש להכיל. ברגע שיש פחות ממיליארד איש בעולם, כל המחירים בעולם ירדו, כי יש פחות ביקוש. עכשיו שיש כל כך הרבה אנשים, המדינות צריכות לקנות סחורות. יש להם עוד 20 מיליון תושבים, עוד 50 מיליון, עוד 100 מיליון תושבים. צריך להכיל את כולם, צריך לייבא אוכל, צריך לייבא אורז, צריך לפעמים לקנות אפילו מים, צריך לקנות דלק, צריכים לקנות יותר מכוניות, צריך כל הדברים האלה עולה הון. זה מעלה את מחיר הסחורות בשוק. כל מדינה, אפילו קטנה, שרוצה, דוגמה עכשיו במדינות אפריקה, רוצים לקנות מכונית טויוטה. שמה טויוטה באמריקה עולה 20 אלף דולר, שמה 20 אלף דולר בן אדם לא מרוויח ב-20 שנה. בחיים הוא לא יכול לקנות כזו מכונית. הסיבה שהמחירים עלו, כיוון שיש לזה הרבה דרישה. אם יהיה עכשיו פחות מיליארד דרישות למכוניות, או פחות 100 מיליון, פחות 100 מיליון מכוניות ימכרו בשנה בעולם. כי מיליארד זה המון, אז ממילא הביקוש ירד, אז הכל ירד, כן? אז אתם לא צריכים להיות גאונים כדי להבין לאן זה הולך, כן? כרגע, למשל בסין, פוחדים לאבד שליטה, אז עשו הגבלת ילודה, שלא יהיה הרבה ילדים, כי אם ייתנו להם ללדת כמה ילדים שרק ירצו, בעוד שנתיים שלוש יהיה לך בסין 3 מיליארד איש, ועוד שנתיים שלוש כבר יהיה 4 מיליארד. אז לכן מגבילים אותם לילד למשפחה, ככה האוכלוסייה לא גודלת, או שהיא יורדת או שנשארת במקום. כדי לגדול צריך יותר מ2.5 ילדים, פחות מזה למשפחה, בממוצע כמות האנשים יורדת. אצל הערבים למשל, יש מעל 8 ילדים למשפחה. לכן בתקופה קצרה מאוד הם כבשו את כל אירופה, כבר 50 מיליון ערבים באירופה. עוד כמה שנים, זה כבר יהיה 100 מיליון, זהו, אירופה נגמרת, האירופאים נגמרים, יש להם בקושי ילד ושני כלבים, והערבים יש להם מינימום 8 ילדים. אז לא צריכים להיות גאונים כדי לדעת לעשות את החשבון. בכל אופן, נתקדם. אז מבחינת העולם לכאורה, זה יכול להיות דבר שיאזן את המצב. רק הבעיה היא שאם כבר יהיו לא עלינו מיליארד אנשים חולים במחלה הזאת, כנראה שגם השישה מיליארד האחרים ילכו בעקבותיהם, כי על כל 7 אנשים אחד מהם כבר ידביק את האחרים. סביר להניח שזה כבר לא יעצור המגפה הזאת. אז בעצם עכשיו מה שתלויים זה בנס מהקדוש ברוך הוא. תשאלו איך נס יכול להיות שיש כבר אנשים אלפים של חולים שמסתובבים ומדביקים כל רגע מישהו. התשובה, כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, הוא עושה. בין בזה מתאים לחוקי הטבע, בין בזה נגד חוקי הטבע. לא מזמן היה נגיף שנקרא סארס. סארס היה יותר גרוע מאיבולה. רק מישהו נכנס לחדר נושם, כל מי שבחדר מיד נדבק. התחילו אנשים ללכת עם מסכות בכל מיני מדינות, במיוחד במזרח הרחוק. פתאום, בלי שום הסבר, אחרי שכבר היו אלפים שנגועים בזה, פתאום זה נעלם. פתאום הפסיקו להידבק. פתאום השם החליט, אחד לא ימות יותר. למרות שיש כבר אלפי חולים, הקדוש ברוך הוא גזר, ואנשים הפסיקו להידבק, למרות שזה נגד חוקי הטבע. תשאלו אותי, אולי קרה משהו בעולם? אולי היה זה משהו שהנגיף עצמו הפסיק להדביק? אולי משהו בגדר הטבע? אני רוצה לספר לכם סיפור. האפריקאי הראשון שקיבל איבולה חי בבית עם הרבה אנשים.
כל האנשים שחיו איתו בבית, כולל אלה שאכלו ממנו באותן צלחות, אלה שנגעו אותו, חיבקו אותו, היו נושמים את האוויר שהוא מתעטש, אחד מהם לא נדבק, בדקו את כולם. מי נדבק? שני אחיות שטיפלו בו עם כפפות, עם כפפות מגומי בבתי חולים, עם מסכות, שני אחיות טיפלו בו, שניהם נדבקו. כל מי שגר איתו בדירה, בדרך נס, אחד לא נדבק. מה רואים כאן? אל תחפש היגיון. מי שצריך למות, הקדוש ברוך הוא כבר שולח לו את ההדבקה. מי שצריך לחיות, אפילו יתעטש לו על הפנים, הוא לא נדבק. אנחנו רואים שיש מגפה הזאת שמאיימת כרגע על העולם. בינתיים העולם עוד אדיש. ביום שהעולם יתחיל להתעורר, כמו תמיד, זה מתחיל להיות קצת מאוחר, ואז נראה לאן זה הוליך. זו בעיה אחת. בעיה שנייה זה דאש. דאש ממשיכים לכבוש. סוריה הודיעה אתמול שדאש כבר חטפו להם 3 מטוסים. It's gonna be here in a few days. It's been shipped. דאש הודיעו ש3 מטוסים של מיגים, תוצרת רוסיה, נמצאים ברשותם. וסוריה מודה שדאש חטפו להם מבסיס צבאי 3 מטוסים. אתם מבינים מה מדובר פה? ארגון של טרוריסטים שמגייס אנשים חובבנים דרך האינטרנט או בכל מיני מקומות, יש להם שליחים שהולכים ואוספים אנשים, וכל אחד שרוצה להתנדב הולכים שודדים איזה בסיס צבאי, גונבים אלפי רובים, מחלקים לאנשים, ופתאום נהיה צבא בלי אימונים. אין שם סדר, יש את המפקד הגדול וכולי, אבל כולם מתחברים, הוא אפילו לא יודע מי איתו מי נגדו, הוא לפני 5 דקות הכיר אותו, הם צריכים ללכת לכבוש איזה עיירה עכשיו. זה עובד בצורה הכי פרימיטיבית שיש, אבל זה עובד. למה? אימח שימם, הם נחושים בדעתם. אין דבר יותר מסוכן שהאויב שלך נחוש ואינו פוחד למות. על זה דוד המלך בכה בתהילים, שהאויב האחרון לפני שהמשיח יבוא יהיה כדבורים. מה כתוב? שהאויב יהיה כדבורים. מה דבורים? מה מיוחד בדבורים? דבורה מוכנה לעקוץ אותך ולמות, העיקר שהיא תעקוץ אותך, אף על פי שהיא יודעת שברגע שהיא תעקוץ אותך נגמר לה החיים. הדבורים כל הזמן עוקצות, הן עוקצות ומתות. זה האויב האחרון, הכוונה מחבלים מתאבדים, כאלה שלא פוחדים למות, נכנסים לתוך האש עם הפנים, כדורים שורקים להם ליד הראש, הם לא פוחדים, זה לא היה מעולם. רק ב-20-30 שנה האחרונות פתאום רואים כזאת תופעה, שרוב החיילים, הטרוריסטים האלה, מחפשים למות. אבל עד שימותו, הם מנסים להרוג כמה שרק אפשר. וכמות המספרית של אנשים שמצטרפים אליהם רק הולכת וגדלה. נמצא שגם קשה מאוד להילחם בהם. היום הודיעו בישראל שרופא מבית חולים ברזילאי, בית חולים ישראלי, רופא ערבי ישראלי עם תעודת זהות ישראלית, אזרח כמוני, אזרח כמותכם, תעודת זהות כחולה, עזב את הבית חולים והלך להצטרף לדאש, לא יודע באיזשהו מקום בסוריה, ומשם הוא נהרג בקרבות. כמו שכבר אמרתי לא פעם ולא פעמיים פה בעבר, הטמטום שלנו עם הדמוקרטיה ושוויון זכויות וזכויות האזרח, בזמן שיושבים לנו 1.5 מיליון אויבי המדינה בתוך הערים שלנו, ועוד 2 מיליון מקיפים אותנו בתוך ישראל, ועוד 1,800,000 אויבים אחרים מקיפים את המקיפים שלנו, הטמטום שלנו אינו יודע קץ. נותנים לאויבים שלנו חינוך ולהיות רופאים בתוך בתי חולים ישראלים, בזמן שכל מטומטם שיודע קצת מה זה אסלאם יודע שכל אחד שרק קשור לדת הזאת ששואפת להחריב את כל העולם, כל רגע שאתה עומד לידו, אפילו לא רופא, כל אזרח שהוא, זה סכנת נפשות שאין דוגמתה. במיוחד שאתה תחת הרדמה ואתה בתוך בית חולים ועומד לך שם מחבל שהולך להצטרף לארגון טרור שקוראת לאנשים חפים מפשע את הראש, והוא שונא יהודים יותר ממה שהנאצים שנו יהודים. איך מצפים שהמחבלים האלה שגודלים אצלנו בתוך הערים, בתוך ישראל,
ירפו אותנו בשעת צרה. איך מצפים? הרי אם הוא לבד בחדר ואף אחד לא מסתכל ומישהו עכשיו מחובר למכונת הנשמה, אין בכלל ספק שהוא ינתק אותו. הרי לשחוט אותו בסכין הוא לא יכול כי יגלו, אבל לנתק אותו שתי דקות מהמכונה ולחבר חזרה, מי ידע? מה, על כל מיטה יש מצלמה? הרי אלה אויבי ישראל, לפחות מחציתם שונאי ישראל, ויש להם דם של ישמעאל, ישמעאל פרא אדם, זה לא צחוק. עד שבמדינה יבינו את זה, אם יבינו את זה, בינתיים מצבנו הולך מדחי אל דחי. פעם היו מנהיגים שהיה להם עוד קצת שכל בקודקוד. הזן הזה הולך ונעלם לצערנו הרב. עכשיו אנחנו עם, עם מה שיש, ונראה לאן השם מוליך אותנו. כמו שהגמרא אומרת, ואין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. התחלנו מחזור חדש של התורה, השבת, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והיא ערב, והיא בוקר יום אחד. כל שאר הימים, התורה אומרת יום שני, יום שלישי. יום שני התורה לא אומרת, וירא השם כי טוב. אבל ביום שלישי נאמר פעמיים כי טוב. יש כמה שאלות כאן. שאלה ראשונה, למה ביום הראשון נאמר ואי ערב ואי בוקר יום אחד, לא יום ראשון? שאר הימים נאמר שני, שלישי, רביעי, חמישי. פה נאמר יום אחד, לא יום ראשון. שאלה, למה ביום הראשון התורה מדברת בלשון שונה? הרי ברור שהקדוש ברוך הוא לא קם עם מצב רוח חדש היום ופתאום החליט לשנות את הלשון. אם יש שינוי לשון, משהו מייחד את היום הראשון משאר הימים. שאלה השנייה, למה ביום שלי לא נאמר ויער השם כי טוב? כל שאר הימים הוא ברא בריאות יפות, וביום השני לא? שעל יום שני הוא לא כתב בתורה שויער כי טוב? אז התשובה לשאלה השנייה מגלה לנו התורה שבעל פה, ביום השני נברא הגיהנום, ושם דנים את כל הרשעים, כל אלה שמתעלמים מחוקי התורה ומורדים בקדוש ברוך הוא בכפיות טובה שאין דוגמתה, בתקופה של 70, 80 ו-90 שנה שהם חיים כאן. סופם של אותם האנשים, רב אמר, זה שהם לא רואים עדיין לאן פניהם מועדות, זה לא משנה את המציאות. אדם שעלה על רכבת לכיוון ההפוך, בינתיים נחמד, מזגן, מוסיקה, אנשים נחמדים, סעודה, מנה ראשונה, מנה שנייה, יושב עם הפפיון, עם הסכין והמזלג, אבל בינתיים הוא נוסע לכיוון ההפוך. ביום שהוא יגלה, שהוא הגיע אחרי שבוע למדינה אחרת בכלל, מהמדינה שהוא היה צריך להגיע, כל התוכניות שלו בחיים נהרסו. היה צריך עבודה, חיכו לו, העבודה הייתה אמורה להתחיל, הוא לא הגיע, הוא נסע לכיוון הנגדי, עכשיו הוא צריך להגיע חזרה, בינתיים הוא איבד את העבודה, הוא נהיה מובטל, הוא נהיה חולה, נהיה לו לחץ דם, הוא מת, הילדים שלו ירדו לרחוב. כל זה נאמר, למה? שהוא ישב, אכל עם סכין ומזלג עם הרכבת בכיוון ההפוך. למה הדבר דומה? אדם עכשיו בא לרכבת, הוא רואה רכבת מצ'וקמקת הולכת לכיוון אחד, ורכבת חדשה, ממוזגת, קורסאות מאור, הולכת לכיוון אחר. אומר, אני לא מתאים לי הרכבת הישנה הזאת, כולה מפורקת. תן לי לעלות לרכבת טובה. אבל הרכבת ההיא מוליכה אותך לדיראון עולם. מה זה משנה עכשיו האיכות של הרכבת? אתה צריך להגיע ליעדך. רוב האנשים בעולם עלו על הרכבת הלא נכונה. למה? כי הרכבת קרצה להם. התנאים ברכבת היו נחמדים, כמו שאמרתי, אבל הרכבת לא מגיעה ליעד. תחיה פה 70-80 שנה כחילוני, לאיזה יעד תגיע? אז אומרת התורה, ביום השני נברא הגיהנום, ושם, כמו שאמרתי בעבר, אושוויץ זה פיקניק לעומת מה שהולך בגיהנום. מי שילמד את מסכת גיהנום בספר ראשית חוכמה של המקובל האלוקי הרב וידש לפני 450 שנה, תיאור מדויק של כל הפרטים של שבעה מדורי גיהנום, אם יש לו שערות בראש הוא ימרוט אותם אחת אחת, ואם יש לו זקן, את כל הזקן במכה הוא יתלוש. ואם לא זה, אז הלחץ דם שלו יעלה ל-700. ואם לא זה, אז שבוע הוא לא יוכל להיכנס לשירותים מרוב לחץ. כל אחד והסימפטומים שלו, למה? שפתאום יבין מה זה לחלל שבת, מה זה לאכול טרף, מה זה לדבר לשון הרע, מה זה לגנוב, מה זה כל הדברים האלה, הוא פתאום יבין מה זה, ייתכן שכבר יהיה מאוחר בשבילו. אומרת התורה, איך אפשר לכתוב בתורה ויער השם כי טוב שנברא האושוויץ הזה שנקרא גיהנום? לכן הקדוש ברוך הוא דילג על היום השני, לא כתוב ויער השם כי טוב, אבל ביום השלישי השלימו את זה.
פעמיים כי טוב. לכן אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. ביום הראשון לא נאמר ויהי ערב ויהי בוקר יום ראשון. נאמר ויהי בוקר ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. מה ההבדל בין היום הראשון לשאר הימים? שהיום הראשון הוא שונה מכל שאר ששת הימים. ביום הראשון נברא כל עולם החומר יש מאין. לא היה כלום ויש הכל עכשיו בפחות משנייה. שאר הימים לא נבראו דברים חדשים, אלא ממה שכבר נברא התבנית של העולם, הקדוש ברוך הוא סידר את הבריאה. אמנם כתוב במדרשים ובתורה שבעל פה, ביום השני נבראו מלאכים, ביום השליש, כל מיני דברים בעולמות הרוחניים, אבל בעולם הזה שלנו, בשנייה, באלפית, במיליונית, השנייה הראשונה, שנאמר בראשית, מה זה בראשית? בהתחלה. איזה התחלה יש? הרי עוד לא היה חומר. אלא מסביר הרמב"ן ועוד חז"ל אומרים, שהרי אלברט איינשטיין זכה לתהילה בעקבות זה שהוא פרסם שתגלית שזמן קיים רק בעולם החומר. במקום שיש חומר יש זמן, אין חומר אין זמן. לא היינו צריכים, אנחנו בתור יהודים מאמינים, לא היינו צריכים את אלברט איינשטיין. זה כבר אנחנו יודעים הרבה מלפני מהתורה, שהרמב"ן כתב על זה מפורש. שבעולם הזה, עולם החומר, יש זמן. איפה שאין חומר בעולמות הרוחניים, הזמן הוא שונה מפה. ולכן אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. בראשית, בהתחלה, כדי שאפשר יהיה לקרוא לזה התחלה, חייב שיהיה זמן. וזמן הרי יש רק איפה שיש חומר. ממילא מבינים פה שבבריאת החומר, איך שנברא חומר, התחילה ספירת הזמן, השעון התחיל לתקתק. איך נקבע הזמן בעולם הזה? שבוע, שבעה ימים, כל יום 24 שעות, כל שעה 60 דקות, כל דקה 60 שניות, כל שנה 365 ימים לפי השמש, 354 לפי הירח. איך זה נקבע הדברים האלה? כמו שכתוב לנו בפסוק, שהקדוש ברוך הוא ברא את המאורות הגדולים, לומר לנו את הימים, חודשים, שנים, כתוב מפורש בפסוק פה בפרשת בראשית, שהכוכבים, מערכת הכוכבים, דהיינו שמש וירח, כל תנועת הכוכבים הם אלה שקובעים את הזמנים ואת המועדים. מועדים זה חגים. ביהדות ראש חודש לפי הירח. השנים, כל 19 שנים, יש 7 שנים, שנה מעוברת. זה קובעים לפי מסלול השמש ומסלול הירח, שיש ביניהם 11 יום הבדל. כל 3 שנים החגים אמורים לזוז בקצת מעל חודש, 33 ימים. וממילא, כדי שלא יקרה כזה דבר שפסח יזוז מהאביב אל הקיץ ואל החורף, אז התורה דאגה לאזן את זה על ידי הוספה של 7 חודשים של אדר ב' ללוח, כך שכל 19 שנה מתאפס המחזור מחדש. וכל זה לומדים ממה? מהפרשה הזאת, שהקדוש ברוך הוא ברא את המאורות הגדולים. למה קוראים להם מאורות הגדולים? הרי הירח זה מאור קטן מאוד. השמש היא פי 400 מהירח, פי 400. אלא השמש היא רחוקה מכדור הארץ, גם כן פי 400. שבחו תכנן את המיקום של השמש ואת המיקום של הירח, ביחס כזה שהם יראו לנו באותו גודל. שניהם נראים קרובים מאוד, אבל השמש היא פי 400 בגודל. הטמפרטורה במרכז השמש 15 מיליון מעלות צלזיוס. בקצה של השמש, מבפנים לנרתיק, לשמש יש נרתיק, מבפנים לנרתיק 2 מיליון מעלות צלזיוס, מחוץ לנרתיק 6,000 מעלות צלזיוס. מהמרחק של השמש לכדור הארץ, 6,000 מעלות האלה יורדות בהדרגה לפי המרחק שהם נשלחים הקרניים, עד ל-30 מעלות בממוצע. וככה העולם מתקיים על ידי השמש, כל הפוטוסינתזה, כל הצמחים, בלי שמש אין חיים פה ביקום. אי אפשר לגדל פירות, ירקות, חיטה, שעורה, עצים, פירות, שום דבר, בלי שמש. וממילא הקדוש ברוך הוא תכנן את העולם בצורה כזאת שכדור הארץ יסתובב סביב צירו במהירות של 1,700 קילומטר לשעה. 1,700 זה פי 17 בערך מהמהירות שמכונית נוסעת בכביש, 100 קמ"ש, 1,700 לשעה זה פי 17, במהירות גדולה מאוד. למה אנחנו לא מקבלים סחרחורת ומקיאים?
כי אין לנו דברים קרובים שמבלבלים אותנו. הרי מה, איך אדם מקבל סחרחורת שיש חפצים שזזים במהירות, הוא לא מצליח לעקוב, שבש לו את כל המערכת. אבל שאדם אין דברים לידו, לא משנה באיזה מהירות הוא זז, כדור הארץ הוא ענק הרי, הוא לא מרגיש את המהירות. וה-1700 האלה לשעה, 1700 כמש לשעה, הם אלה שקובעים לנו שיום ולילה יהיו בדיוק 24 שעות בלי לזייף אפילו בשנייה אחת. אם כדור הארץ היה קצת מזייף מעט ומעיץ, השעון הכי יקר שהיה לך לא היה שווה גרוש. כי אי אפשר היה, יום אחד השעון מראה נכון, יום למחרת הוא מפגר או ממהר. כי כדור הארץ משתנה, לא השעון. לכן כדי שהזמן כאן יהיה תמיד נכון, אנחנו חייב שהמהירות הזאת אף פעם לא תשתנה. והאנרגיה של כדור הארץ, אף אחד לא מבין מאיפה זה בא. מה מסובב את הכדור כבר כמעט 6,000 שנה במהירות כזאת? איזה אנרגיה? איזה בטריה? איזה מקור אנרגיה מזיז? כמובן, רש"י כותב שתולה ארץ על בלימה, כדור הארץ עומד באוויר, אין לו בסיס, אין לו משהו שמחזיק אותו, אין לו משהו שמסובב אותו, אלא עומד על חוזק זרועותיו של הקדוש ברוך הוא. כמובן שזה מטאפורה, הקדוש ברוך הוא אין דמות, ואין לו דמות הגוף, ואין לו צורה, ואין לו צבע, ואין לו מידה, אלא הקדוש ברוך הוא זה כוח רוחני שאין לנו השגה מהו, וכל התיאורים שמתארים את השם כאש או כאור, או כל מיני כאלה, כיסא הכבוד, יד השם, חרון אף השם, כולי, זה הכל דימויים. הרמב״ם אומר שבני אדם יבינו, כי התורה מדברת בלשונם של בני אדם. אם התורה תדבר במונחים אלוקיים, אף אחד לא יבין כלום. לכן הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו במונחים שאנחנו מבינים, כגון כעס וכולי. אז במילא אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. אם כדור הארץ היה מסתובב מהר מאוד, יום ולילה היה נהיה כל כמה שעות. זה היה משפיע על הצמחים. אם כדור הארץ היה מסתובב לאט מאוד, תארו לכם שבמקום 1700 קילומטר לשעה היה מסתובב 170 קילומטר לשעה, ממילא יום ולילה היה במקום כל 12 שעות, כל 120 שעות. מספיק כמה שבועות ככה, וכל הפירות והירקות והצמחים, הכל היה מתייבש או נשרף מהשמש, וכולנו היינו מתים כאן מרעב. גם הבהמות היו מתייבשות, לא היה להם מה לאכול. ומילא העולם היה מגיע לקיצור מהר מאוד, אלא הקדוש ברוך הוא תכנן את זה בצורה מדהימה, ושם את כדור הארץ הקטן במקום היחיד בכל היקום שהוא יכול להיות שם. כל מקום אחר שכדור הארץ היה ממוקם ביקום, לא היינו יכולים לחיות. או שהיינו קופים למוות, או שהיינו נשרפים מיד. המקום היחיד באין סוף חלל, אין סוף, שהכדור הקטן הזה יכול לשרוד, זה רק איפה שהוא. תזיז אותו ב2% ימינה, תזיז אותו שמאלה, אין כאן חיים. ויש עוד אנשים שמעיזים בחוצפתם לומר, אני לא בטוח אם יש לעולם בורא, מנהל, מתכנן. מי שהיה מבין מה הולך פה בעולם, כמה השגחה, כמה תכנון, איך שכל פרט נופל בדיוק במקומו, כי אחרת הכל היה מתמוטט. ממילא יש לנו כאן נקודה מאוד מעניינת. בתחילת הבריאה כתוב שהקדוש ברוך הוא יצר את האור, ברא את האור הראשון, ואז ממילא נהיה אור. וירא השם את האור כי טוב. מה עשה איתו? התורה שבעל פה מלמדת אותנו שהקדוש ברוך הוא גנז את האור הזה לצדיקים לעתיד לבוא. זה נקרא אור הגנוז במונחים קבליים לפי הקבלה. ממילא בשלושה ימים הראשונים, ביום הראשון, שני והשלישי, האור הרוחני הזה, שזה דבר, משהו שאי אפשר לדמיין אותו במילים אפילו, היה האור בבריאה. הקדוש ברוך הוא גנז את האור הזה, והאור הזה שמור לצדיקים לעתיד לבוא. ככה מסבירה לנו התורה. ביום הרביעי הקדוש ברוך הוא תלה את המאורות הגדולים, והם נותנים לנו אור בעולם וחום וכל מה שצריך. הירח אומנם זה מראה, השמש מאירה על הירח, והירח מחזיר את האור כמו מראה לכאן, אבל דבר אחד כולם צריכים לדעת, שהקדוש ברוך הוא תכנן את הכל בצורה מופלאה ומושלמת. בכל אופן, יש לנו שאלה. הקדוש ברוך הוא החליף את האור הרוחני הגנוז באור של השמש. השמש מה היא? רוחנית או פיזית? אם מתבוננים בשמש, יש לנו שאלה מאוד מעניינת. מה זה השמש הזאת?
מצד אחד לשם, לקרני השמש יש מהירות, מהירות יש רק במקום של חומר. מצד שני האור של, של, של השמש הוא לא מתנהג בצורה רגילה של אור של פנס או כל אור אחר או כל דבר אחר שנשלח על ידי מקור אנרגיה. קודם כל השאלה שהמדענים מעולם לא מצליחים להבין ולתת לה תשובה היא מה מקור האנרגיה של השמש? איך השמש הזאת מחזיקה מעמד אלפי שנים עם מיליארדים של מיליארדים של יחידות של חום? הרי היא הייתה צריכה לשרוף מיליארדים של עצים כל שנייה כדי לייצר כזו כמות של גז ואש. וממילא לעולם היא לא הייתה יכולה להחזיק, כמו שטוענים, מיליוני שנה, מיליארדי שנה, אם כל שנייה הייתה צריכה כמות חומר אדירה כדי לאכול את החומר הזה, כדי להמשיך ולקיים את מקור האנרגיה, כמו שאש צריכה עצים וכל דבר אחר צריך משהו שממנו הוא מקבל את האנרגיה שלו. לשמש אין שום מקור אנרגיה חיצוני, והיא מתחדשת מחדש, והאש הזאת, שזה דבר פיזי, אף אחד לא מבין מאיפה הוא בא. והאש הזאת היא לא נחלשת, והמסה של השמש והגודל של השמש נשארה באותו גודל מאז שאנחנו זוכרים את העולם הזה. אף פעם לא ראינו שהשמש מתקטנת או שיש בה שום שינוי במסה. זה דבר שעולם המדע הוא נבוך ביותר ואין לו שום תשובה לשאלה הזאת. אני אתן לכם כמה דוגמאות. ידוע באמת שהקוסמולוגים, אלה שמתעסקים בעניינים האלו, מתעלמים מהתיאוריות על מקור אנרגיית השמש. יש כל מיני תיאוריות. אם השמש מייצרת את האנרגיה שלה, כן, אילו הייתה קיימת מיליארדי שנים, היא הייתה מאבדת כמות אדירה מהמסה שלה. לפי החישובים, מאבדת השמש בתהליך אנרגטי כ-4.5 מיליון טון בשנייה. 4.5 מיליון טון חומר צריך להישרף כדי שהאנרגיה של השמש תתקיים לשנייה אחת. תכפילו את זה ב-6,000 שנה ותבינו איזה כמות של טריליונים של טריליונים של מסה, ואכן אנחנו רואים שהשמש לא אוכלת שום חומר. לכן אף אחד לא מבין מאיפה באה המסה הזאת והיא יחידה. אבל יש דבר שהוא עוד יותר מדהים. מהירות קרני האור. קרני האור, האור הוא זז ממקום למקום במהירות של 300 אלף קילומטר לשנייה. 300 אלף קילומטר לשנייה. אדם נוסע כל החיים שלו במכונית, מגיל בר מצווה ועד הגיל שהוא מת, כל היום על הכביש, לא מגיע ל-300 אלף קילומטר. עושה בערך 20 אלף קילומטר בשעה, חלקו את זה במשך השנים, תראו בעצמכם, רוב חייו הוא לא מגיע למהירות הזאת, לכמות הזאת, ומה שהאור עושה בשנייה, אדם עושה ב-50-60 שנה של נסיעות. זה דבר מדהים. אבל השאלה ששאלנו היא, מה השמש? האם השמש היא פיזית, או השמש היא רוחנית, או שניהם? אם נאמר שהשמש היא רוחנית, אנחנו לא יכולים להתעלם שהשמש מוציאה גז וחום, שזה דברים פיזיים. אם נאמר שהשמש היא פיזית, יש נקודה אחרת שלא ניתנת להסבר. למשל, אם אני לוקח כדור טניס, ואני זורק אותו לחבר שלי שעומד בקצה השני של הרחוב, זרקתי את הכדור במהירות של 100 קילומטר, מהירות של 100 קילומטר לשעה. זאת אומרת, ממני אליו לקח שנייה, הוא קיבל את הכדור, 3 שניות. אם עבר מישהו באמצע ועצר את הכדור עם היד, נשם את היד שלו והכדור פגע בו, היד שלו ככה הוא שמטה לאחור, והכדור המשיך ללכת עוד 10 מטר ונעצר. ברגע שהכדור פגע ביד של האדם האמצעי, מהירות הכדור ירדה פלאים מ-100 קילומטר לשעה למהירות של פחות מ-10 קילומטר לשעה. אבל עדיין הכדור המשיך ללכת, לא נעצר על המקום. עכשיו אני אספר לכם מעשה שקורה כל שנייה ושנייה בעולם, ואתם תנסו להסביר לי איך זה ייתכן כזה דבר. אם קרני השמש מטיילים מהשמש אלינו במהירות של 300 אלף קילומטר לשנייה, כשהם נכנסים פה לכדור הארץ, אם הם מרביצות על קיר, קרני השמש פוגעות בקיר,
ככל שהקיר יותר כהה, צבוע למשל בשחור, הוא מעט את קרני השמש יותר. אם הקיר לבן, קרני השמש חודרות את הקיר יותר במהירות ובקלות. אם הקיר שקוף, בכלל בקלות. אם הקיר אפור, בינוני. אם הקיר שחור, קשה לקרניים לחדור דרך הקיר. בסופו של דבר, הקרניים כן חודרות. ואז אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. מצד אחד של הקיר, ששם השמש מרביצה באופן ישיר, רואים אור חזק מאוד. מהצד השני של הקיר, 90% מהאור ירד. יש מאוד מאוד חשוך שם, אבל עדיין רואים אור. מה גרם שרואים אור? השמש חדרה דרך הקיר, במיוחד אם זה קיר בעיר. אחרי שהשמש הצליחה, קרני השמש הצליחו לחדור דרך הקיר או כל משטח אחר, קורה פה נס שאין לעולם המדע שום הסבר ושום הבנה איך זה ייתכן. אחרי שהקיר עצר את מהירות קרני השמש והוריד אותו מ-300 קילומטר לשנייה למהירות של כמה אלפים בודדים, כי הוא נכנס בקיר ונעצר כמעט לגמרי, ואז כעבור כמה שניות זה חודר דרך הקיר, ואז רואים פתאום אור בצד השני. מה קורה לקרני השמש אחרי שחלקם הצליחו לעבור לצד השני של הקיר? הם מאיצות מעצמם חזרה למהירות של 300 קילומטר בשנייה. פלא פלאים. שאלה ראשונה שהמדע לא מבין איך זה ייתכן, מי גרם לקרני השמש להאיץ אחרי שהם נעצרו ב-90%? הרי אין מקור אנרגיה חדש. מילא מהשמש תגיד שיש איזה מקור אנרגיה ששולח את הקרניים מהשמש עד כדור הארץ ומטיילות במהירות של 300 אלף קילומטר לשנייה והן לא מאיטות. זאת אומרת, המקור אנרגיה הזה קיים כל הזמן. אבל אחרי שכבר הקרניים נעצרו בצורה מלאכותית על ידי קיר, והן מצליחות איכשהו לחדור לצד השני של הקיר, איך הן יודעות להאיץ? קודם כל, מאיפה בא הכוח לדחוף אותם? ודבר שני, איך קרני השמש יודעות להאיץ דווקא לאותה מהירות של 300 אלף קילומטר לשנייה? באף מקום אחר בעולם לא יכולים למדוד שקרני השמש בחלל הפתוח הם פחות או יותר מ-300 אלף קילומטר לשנייה, שזה דבר מדהים. איך ייתכן כזה דבר? וזה המדע לא מבין. מכאן רואים שלאור יש תכונות ייחודיות רוחניות. דהיינו, מצד אחד זה דבר פיזי, מצד שני זה דבר אלוקי רוחני. המסקנה היא שהשמש היא החלאה של רוחניות וגשמיות ביחד. ולכן זה מבלבל את המדענים, זה מבלבל את כל האנשים ביקום, כיוון שלא יודעים בכלל איך זה עובד עם כל חוקי הטבע. זה הכל נגד חוקי הטבע. וממילא, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא ברא אור רוחני ב-100%, שזה נקרא אור הגנוש, שהוא הצפין אותו לצדיקים לעתיד לבוא כפרס, על זה שחיו על פי חוקי התורה, והחליף אותו באור שהוא חצי רוחני וחצי גשמי. מי שמכם לא ידע, כמה מהאנרגיה של השמש נספג על ידי כדור הארץ? מכל האור של השמש שמפוזרת בכל היקום, כמה מתוך האור הזה מגיע לכדור הארץ? התשובה 0.0000002. בואו נספור ביחד. 0.1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 אפסים, והספרה התשיעית 2, 9 ספרות אחרי האפס, מדובר כאן על פחות מאלפית, או אפילו 100,000 של האחוז. כלום, כמעט כלום. 99.999998 של השמש מתפזר ביקום. קמצוץ קטן מגיע לכדור הארץ ומחיה פה מאות מיליארדים של יצורים. 7.5 מיליארד בני אדם, מאות מיליארדים של יצורים, חיות, ציפורים, בהמות, עצים, פירות, ירקות, מים וכו' וכו'. תארו לכם דבר מדהים כזה, חכש בחוץ תכנן את הבריאה בצורה כזאת, שהרי יום אחד בעולם ללא השמש, ללא קיום השמש, לא יודע איך זה יתפתח. זה יכול להביא לאובדן העולם מיידית. באמת החשבון שלנו הוא ככה.
אם באמת לשמש היה אנרגיה חומרית שנאכלת ויוצרת את הגז הזה שנקרא השמש, דבר כזה הוא היה משפיע על כל הגרביטציה של הגלקסיות, של העולם, של כל החיים פה בעולם. זה היה צריך לייצר כמויות כאלה של מסה. השמש הייתה צריכה לאבד את רוב המסה שלה ולהתקטן לפנס קטן. וממילא, במיוחד לאלה שטוענים שהעולם הוא בין מיליארדי שנים, אז מזמן כבר השמש הייתה נעלמת, כי אין בכל היקום מספיק אנרגיה לקיים כזה כדור ענק, שהגודל שלו הוא פי 400 מהירח, רק שנבין איזה גודל, כן? לפני שנסיים, צריכים לדעת עוד דבר אחד חשוב מאוד. השמש היא מורכבת משלוש טבעות. כל אחת נעה סביב צירה במהירות שונה. תנו לכם שלושה טבעות עגולים, אחד בתוך השנייה, בתוך השלישית. וכל אחד מהם מסתובב במהירות אחרת. ממש מדהים, מערכת מאוד מעניינת. רק על ידי סיבוב הטבעות, המסה של כל אחת גדולה מיליארדי פעמים ממסת כל כוכבי הלכת ביחד. שומעים מה מדובר כאן? חיכוך כזה, מחיכוך כזה תיווצר אנרגיה עצומה. אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא סידר, דבר מאוד מעניין, אתם יודעים, שאם עכשיו משייפים שני דברים שמסתובבים אחד בתוך השני עם חיכוך בצורה נגדית, ומילא החיכוך יוצר חום ויכול ליצור אור. למשל, דינמו של אופניים, מהמהירות של הסיבוב, הוא נותן לה אנרגיה והפנס נדלק. הפנס שולח אור וגם קצת חום. שמשייפים שני מתכות, יוצאים ניצוצות של אש, או יוצרים חום. כל דבר שתחכך אותו עם משהו, ככל שהוא מחוספס יותר, ככה הוא יגרום ליותר אש, ליותר אנרגיה, וגם לחום, כמות החום תלך ותעלה. כשברוך הוא עשה את השמש בצורה כזאת שהיא תייצר אנרגיה משל עצמה. ויש עוד אנשים שטוענים שהעולם הזה אין לו מנהיג ואין לו בורא והכל מקרה והכל נוצר סתם איזה פיצוץ אקראי. ואני כבר אמרתי לפני כמה שנים באחת ההרצאות שכל מי שסובר כזו סברה לעניות דעתי חייב אשפוז בבית משוגעים מיידית. אסור לתת לו להסתובב חופשי שנייה אחת ברחוב. מי שטוען שהעולם המופלא הזה נוצר ללא מתכנן, אין שוטה בטט גדול ממנו. ולא רק זה, אדם כזה מסוכן לציבור. לא משנה מי הוא, בין בו איש פשוט, בין בו מורה, בין בו רופא, בין בו ראש ממשלה. אדם שמסוגל לטעון כאלה טענות טיפשיות, הוא שוטה גמור, ואפילו התורה פטרה את השוטים ממצוות. עזוב אותו, איך אומרים, מופלגמט, מה אתה מצפה ממנו? אדם שוטה, אפשר לצפות ממנו לשמירת מצוות? שמירת מצוות מצריכה איזו חוכמה מסוימת, אינטליגנציה, הבנה, בינה. אדם ששוטה, אדם שהוא מפגר בשכלו, המוח לא עובד. אדם כזה יכול לשמור מצוות? באמת, אבן עזרא, שחי לפני קרוב ל-750 שנה, הוא כותב דבר מאוד מעניין, לא לשכוח, לא היה אז נאסא. לא היה טלסקופים של היום, לא היה חלליות, ספיישיפ, כל מיני אוניות, כל מיני חלליות שטסות ולוויינים. כותב האבן עזרא, על פי התורה שקיבלנו בהר סיני, כותב ככה: אין הכוונה למאורות גדולים אבסולוטית, אלא ביחס לאורם המגיע לארץ, הם גדולים מיתר הכוכבים. במקום שהם מונחים לעינינו הם נראים גדולים, אך יש כוכבים גדולים מהם, כוונתו שחלק מכוכבי הלכת, למרות שנראים רק ככוכבים גדולים הם מן הירח, למרות שהם נראים נקודות קטנות ביחס לירח, הם הרבה יותר גדולים, רק הם רחוקים. לא לשכוח, אבן עזרא היה הרבה לפני גלילאו. גלילאו זה שנת 1608, לפני 400 שנה. אבן עזרא זה כפול זמן. לא היה את הטלסקופים של נאסא. איך בלהסתכל על השמיים הוא ידע שחלק מהכוכבים שנראים קטנים מאוד ביחס לירח הם יותר גדולים מהירח? רק מה, כיוון שהם רחוקים אנחנו לא, הם לא נראים לנו גדולים. איך ידע אבן עזרא? הרי כל ילד שמסתכל על השמיים הוא לא יודע שהכוכבים יותר רחוקים, הוא חושב שהם כוכבים נקודות קטנות, והירח הוא ענק והשמש ענקית ואלה כוכבים קטנים. כי בלהביט לשמיים לא רואים שהכוכבים הם רחוקים, כולם נראים על מסך אחד.
זה לכם חוכמת התורה, שמראה לכם שהחוכמה של החכמים היא לא באה מחקר שכלי או ממחקרים שהם ערכו, כי פה לא היה לו את הכלים לדעת כזה דבר, אלא כל מה שקיבלנו בהר סיני, כל זה עבר מדור לדור, וזה דבר שקדוש ברוך הוא גילה לנו בבריאת המאורות על פרשת בראשית. לסיום, אני אקרא לכם מדרש, בזמן שבא אלכסנדר מוקדון שכבש את כל העולם כבר בשנות ה-30 לחייו, הוא הגיע לכיוון ירושלים כדי להחריב את בית המקדש. מה גרם לאלכסנדר מוקדון לבוא ולהחריב? הרי כל מה שאלכסנדר מוקדון רצה זה לכבוש את העולם, להיכנס להיסטוריה, להיות המצביא צבאי דגול, ושכל העולם יהיה תחת מרותו ושלטונו, וכולם ישלמו לו מיסים. לא היה לו שיטה לבוא ולהחריב, אלא אם כן התנגדו לו. הוא כבר בא עם אג'נדה, עם תוכנית, לבוא ולהחריב את בית המקדש. מי חימם אותו? השמאלנים. איזה שמאלנים? השמאלנים שהיו לפני 2000+ שנה בתקופת אלכסנדר מוקדון, מה שנקרא צדוקים, באו אליו ואמרו לו, היהודים מרדו בך. הם מורדים בך, הם מכינים לך מרד. לך מהר עם צבא לפני שיהיה מאוחר מדי. בזמן שאלכסנדר מגיע עם צבאו לכיוון ירושלים, יעצו החכמים בראשות שמעון הצדיק כהן גדול לקראתם עם לפידים. מאות של אנשים, רבנים, חכמים עם לפידים ככה מונפים, באים לכיוונו. איך שראה אלכסנדר מוקדון את שמעון הצדיק, מיד ירד מסוסו והשתחווה לו, אפיים ארצה. אלה החיילים הגויים היוונים שעמדו שם היו עמומים, מה אתה משתחווה ליהודי הזה? אמר להם, כל יום בחיי אני נראית לי דמות של האיש הכי קדוש וצדיק בעולם, ולא ידעתי מי זה, ועכשיו אני רואה אותו במציאות עומד לפניי, הראו לי כל הזמן בבועה, בחלום, הראו לי את הדמות הזאת, וסוף סוף אני זוכה לראות אותו פנים בפנים, אני מאוד מתרגש, מיד השתחווה לו. לקח אותו שמעון הצדיק לירושלים, להגיד לו שהשמאלנים משקרים, החרדים לא מרדו בך, אף אחד אין לו שום כוונה ויכולת למרוד בצבא הכי חזק בעולם, אין לנו את היכולת, אין לנו את הכלים, אנחנו גם לא מעוניינים במלחמות, אנחנו רוצים לעבוד את השם פה בבית המקדש שלנו, כמו שעשינו בעבר וכו'. בא אלכסנדר מוקדון באמת בדרך שלום ואמר להם, אני מבקש לאות כבוד שאני נותן לכם חופש ולא מפריע לכם ולא הורס לכם את המקום, כמו שכמעט אלה הצליחו לשכנע אותי, שתכניסו פסל שלי לבית המקדש ויהיה לי בתוך המקום הקדוש שלכם נוכחות. להכניס פסל אפילו של משה רבנו זה עבירה, קל וחומר של התמה הזה, כן? מה יעשו עכשיו? מה עשה שמעון? הערים עליו. אמר לו, מה הפסל ייתן לך? אתה חוזר עכשיו לממלכה שלך, מה הפסל ייתן לך? יש לי רעיון הרבה יותר טוב, שיעשו לך כבוד להיסטוריה. אני גוזר גזרה שכל מי שיוולד לו בן זכר השנה חייב לקרוא לבן שלו אלכסנדר. על שמך, וממילא אצלנו ביהדות, כל ילד שנולד קוראים אותו על שם אבא ואבא, וזה, אז לנצח נצחים יהיה אצלנו אלפים של אלכסנדר, בכל העולם, לא יהיה לך פרסום יותר גדול מזה, מאשר איזה פסל. וככה סגרו, וככה נכנס השם התמה הזה לעולם היהדות, שם של יווני, אתם יודעים מה זה תרבות יוון, אלילים, אל האהבה, אל הים, אל הזה ואל ההוא ואל הזה וכו', כל תרבות יוון השקרית עד היום היא מחלחלת אלינו לוורידים, כל הכדורגל והספורט שבא מלשון ספרטה של יוון, כל ההיאבקות והאגרוף ולהשפיל אחד את השני לצורך האקסייטמנט, הריגוש, כן, להשפיל את היריב, ואני כבר לא מדבר על הכללות ועל הגזענות ועל האלימות ועל רציחות ועל כל מיני, אני יודע מה, דברים שמתפתחים מהכדורגל המטופש הזה וכל שאר הדברים שכבר מלחמות קראו במדינות דרום אמריקה בין שני עמים, שמשחק כדורגל גרם למלחמה בין שני מדינות בדרום אמריקה ודברים אחרים. עכשיו לא מזמן היה איזה גם כן הניפו איזה דגל באיזה מגרש, כבר עומדים לפרוץ מלחמה בין שני עמים עכשיו, אז זה שהניפו דגל של איזה מורדים, של איזה ארגון וכו'.
אנחנו רואים שהספורט הזה, מלבד ריגושים לאנשים חסרי תוכן, דבר אחד חיובי אין בו. זה ביטול תורה, זה בזבוז זמן, זה מבזבז את החיים. הכל אחיזת עיניים, הכל אשליה, שלא לדבר על השברון לב שזה גורם לכל מיני אוהדים למיניהם, שהקבוצה שלהם פספסה את השער, והשחקן הגאון בעט החוצה או זרק החוצה, ואנשים הורגים אחד את השני ומתגרשים, והוא שובר לאשתו את החיים והורס לה את החיים בגלל שאיזה שחקן מטופש בעט החוצה. כל הדברים האלו, כמה שנדבר עליהם יותר הכאב ירבה. נסכם בדבר אחד. בא אלכסנדר מוקדון שכבר ביקר בארץ לחכמי הנגב. אמר להם, כתוב בתורה שלכם, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. עשרה דברים שאל לאלכסנדרוס מוקדון את זקני הנגב. א', אמר להם, מן השמיים לארץ רחוק או ממזרח למערב? אומר, מה המרחק יותר גדול? אומר לו, אנחנו, מה שאנחנו רואים, השמיים, הרקיע הראשון, מה שאצלנו נקרא שמיים, הרי כמובן אנחנו לא מדברים על החלל, החלל הוא אינסופי, על השמיים. כתוב, המים אשר מתחת לשמיים והמים אשר מעל השמיים. כתוב מפורש, זה פסוק בתהילים. שהקדוש ברוך הוא הרי הפריד את את הרקיע, עשה רקיע עליון ועשה ארץ. הוא הפריד את הרקיע ככה לשניים, פתח אותם כמו לצורה עיגולית. ואז ממילא יש מים בכוכבים, יש להם גושי קרח ענקיים, יש כוכבים שיש להם 10 מטר ציפוי של גוש קרח. פעם בכמה זמן הכוכב הזה מתקרב לשמש יותר מהממוצע, ואז השמש ממיסה מיליוני טונות וגלונים של מים. והמים האלה נשפחים לאטמוספירה ויוצר שובל של אש, שנראה ככוכב נופל, וכל השוטים בטט מתלהבים, תביע משאלה, כוכב נופל. אז אני צר לי לאכזב אתכם, אין כזה דבר כוכב נופל. יש אסטרואידים שנופלים, שברים שנשברים מכוכבים, שהם נופלים ולפעמים השמש מאירה עליהם, אז זה באמת איזה גוש של כך וכך מטרים, או עשרות מטרים, או וכולי, אז הגוש הזה מתפוצץ מהלחץ והוא נשבר מכוכבים, ויש לנו גשם של מטאורים, ולמזלנו הוא לא פוגע בכדור הארץ. כי הקדוש ברוך הוא משגיח וברא לנו אטמוספירה, והאטמוספירה טוחנת את המטאורים האלה. פעמיים פגע מטאור בכדור הארץ. פעם בשנת 1904 בסיביר, במרכז אוקיינוס ענק של קרח, כל מקום אחר שהיה נופל היה מחריב את כדור הארץ, אבל נפל במקום של אין סוף קרח. ויצר שם בתוך הקרח חור גדול, וכך כדור הארץ הזדעזע, ואנשים במרחק של מאות קילומטרים נפלו על הרצפה. אבל כדור הארץ נשאר בשלמותו. ופעם אחת פגש במדבר אריזונה, ויצר שם מכתש באורך של 17 קילומטרים. אם היה נופל על אחד הערים המיושבות בעולם, היה הורג עשרות מיליוני אנשים, או לכל הפחות מיליונים היו מתים, כל הכלכלה הייתה מתמוטטת, וזה היה הסוף שלנו. פעמיים פגע גוש בכדור הארץ, פעמיים בשני המקומות היחידים שיכול היה לפגוע כדי שהעולם לא יחרב. וגם זה כמובן מקרה לכל אותם יפי הנפש. אז ממש נסכם. אמר להם אלכסנדר, מה יותר רחוק? מצד אחד לצד השני, מזרח למערב, או מכדור הארץ לרקיע? אמרו לו, ממזרח למערב. אמר לו, תדע, שהרי החמה במזרח, השמש במזרח, הכל מסתכלים בה. אנשים יכולים להסתכל בשמש שהיא מהמזרח זורחת. אבל שהיא באמצע הרקיע ומרימים את הראש כלפי מעלה, אין אחד שיכול להחזיק את העיניים שנייה על השמש. מכאן רואים שהשמש שהיא מעלינו, היא יותר קרובה אלינו מאשר היא נמצאת או במזרח או במערב, מהצדדים. הסיבוב שלה הוא לא שווה בצורה אחידה מסביב לכדור הארץ. וזו חוכמה שהיה לחכמים כבר לפני 2000 שנה. אמר להם, מה נברא קודם, שמיים או ארץ? אמרו לו, שמיים, שנאמר, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אמר להם, מה נברא קודם, אור או חושך? האם חושך זה בריאה בפני עצמה, או שממקום שאין אור, אז יש חושך? שזה הדבר שתמיד היה. האם חושך זה גם כן בריאה, או שחושך זה היעדר של אור? ענו לו, אין לדבר זה פתרון. לא ידעו, אין לזה תשובה לדבר הזה.
אמר להם, מי נקרא חכם? אמרו לו, הרואה את הנולד. רואה כמה צעדים קדימה מה עומד להיות. כמה שאתה רואה יותר צעדים קדימה, אתה יותר חכם. אמר להם, מי נקרא גיבור? חשב שיגידו אתה. אמרו לו, הכובש את יצרו. מתגבר על היצרים שלו ועל התאוות שלו, שולט ביצרו. שלמה המלך כתב, מי ששולט ביצרו גדול מאחד שמושל על עיר. גדול ממלך שמושל על מיליוני אנשים. כל כך קשה לשלוט בכל התאוות, בכל היצרים, זו מלחמה עקובה מדם. כמעט כל בני האדם נכשלים במלחמה הזאת. אדם יכול לכבוש ערים, עובדה, ראינו אין סוף מאות של מצביעים שכבשו מדינות וערים וכל הזמן הצליחו במלחמות. יש לנו כמה כאלה במדינה הקטנטונת שלנו, אבל מידה אחת שלהם הם לא כבשו. היו חזירים, מתו חזירים, היו כעסנים, מתו כעסנים. היו עצלנים, מתו עצלנים. היו רודפי בצע, מתו רודפי בצע. כל מה שהיה להם ביום שבאו לעולם, נפטרו איתו. בודדים הצליחו לגבור על התאוות שלהם, וזה רך ורק בכוח התורה. אמרו לו, איזו החכם, איזו הגיבור, הכובש את יצרו. אמר להם, מי נקרא השיר? אמרו לו, השמח בחלקו. אמר להם, מה זה שמח בחלקו? לא משנה כמה יש לך. זה מספק אותך, אתה שמח במה שיש לך, אז אתה עשיר, לא חסר לך. מה זה עושר? שלא חסר לי כלום. יש לי מיליארד, אבל אני חושב שחסר לי כמה מיליארדים אחרים, אז אני מסכן, אני. חסר לי, אני כל הזמן חושב על מה אין לי. זה הכל בראש. אמרו לו, מה יעשה אדם ויחיה? כמובן שיחיה חיים ארוכים. אמרו לו, ימית את עצמו. ימית את התאוות ואת היצרים שלו, יהיה לו יופי של חיים. לא יהיה לו כעס, לא יהיה לו קינה, לא יהיה לו כל הדברים שהורגים את האדם מבפנים. אמר להם, מה יעשה האדם וימות? איך אדם מת מהיר, צעיר? אמרו לו, יחיה את עצמו. ייתן חופש, דרור, ליצרים ולתאוות שלו. מה שבא לך תעשה, כמו שאומרים החילונים. אכול ושתו כי מחר נמות. תהנה את הרגע, אחי. פעם אחת חיים. מי אמר לך? טיפשון, מי אמר לך שפעם אחת חיים? כבר היית פה בכמה גלגולים. הרי כתוב מפורש בתורה, אני אלקנה משלם לאוהביי, לשומרי מצוותיי, לאלף דור. ועכשיו זה רק דור אחד. יש עוד 999 רק לפי המשל פה בפסוק. יש כמובן הרבה יותר מזה. והתורה אומר לך, משלם לך לאלף דור. הוא משלם לרשע אל פניו להעבידו. אלה שיש להם קצת מצוות, משלם להם בעולם הזה כדי להעבידה מחיי העולם הבא. לא האחר לשלם לו, אל פניו השלם לו להעבידו. כך מזומן עזוב אותי. כך בעולם הזה, 60-70 שנה, לא רוצה איתך שום דבר בעולם הנצח. אמר להם, מה יעשה האדם וימות? אמרו לו, יחיה את עצמו. ייתן דרור ליצריו הרעים, ויבזבז כוחותיו לריק. אמר להם, מה יעשה אדם ויתקבל על הבריות? איך יאהבו אותך העם, אנשי עירך? אמר להם, ישנה מלכות ושלטון. לא ישתלטן. לא ישתלט על אנשים, לא ימרר להם את החיים, לא יוכיח אותם בלי הפסקה, לא ירד לחייהם, לא יחשוב שהוא הכי חכם, לא ייתן להם הוראות, לא יחטט להם בדברים הפרטיים שלהם. שמור על פרופיל נמוך. כולם יאהבו אותך, אין לך אויבים. אמר להם, בית יפה לדור, ביבשה או בים. איפה כדאי לי? לבנות לי יכטה מפוארת ולחיות כל הזמן בים? או לגור על היבשה? היום, שאלה הזאת קצת יותר רלוונטית, כי יש באמת אנשים שחיים ביכטות. למה? כי הם לא רוצים לשלם מיסים. ברגע שאתה חי בים, אתה לא שייך לאף מדינה, אתה לא אזרח של אף מדינה, אתה לא רשום. ממילא הם לא יכולים לעשות לך כלום, זה מין דרך להתחמק ממס. אבל מי רוצה לגור בלב ים? כל פעם כשאתה רוצה עכשיו איזה זוג ביצים לעשות חביתה, אתה צריך עכשיו 3 ימים או יומיים עד שתגיע לחוף כדי לקנות קופסת ביצים או גבינה שחסר לך, או לתלוש מהעץ איזה תפוז. איזה חיים אלה בים? אפילו אתה חי ביחטה מפוארת. כל מה שאתה צריך יש לך שם. המובן היום כבר יש מקררים והכל, אז יכולים למלא את זה לחודשים, כן?
בסחורה, במקפיאים וכו'. בסדר, אני לא אומר שלא. אז רק לפני שנסיים, הסיום, המדרש של אלכסנדרוס מוקדון, הם ענו לו שעדיף לגור ביבשה, כיוון שמי שהוא יורד לים עם האונייה, אין דעתו מיושבת עד שהוא לא יגיע לחוף מבטחים. וכבר אמרו אנשי טיטניק, האונייה הזאת מבוטחת, אין שום סיכוי לטבוע, וגם הם טבעו. ולא מזמן היה איזה אסון גדול עם איזה רב חובל שברח ומאות מתו, גם כן באונייה ענקית יותר גדולה מטיטניק, שאם שמתם לב לפני איזה שנה בערך, כל שנה יש לפחות אסון אחד עם איזה אונייה, כן? לכן רואים שכמה שהאונייה משוכללת, שאתה בלב ים, אתה עדיין בסכנה יותר מאשר ביבשה. אז אמרו לו, כשאדם מגיע לחוף, אז הוא נרגע מהלחצים ויש לו חיים יותר רגועים, עדיף לך לגור ביבשה. באמת כתוב, ואי ערב ואי בוקר יום שני, אז באמת במדרש רבה כתוב, למה לא כתוב בשני, ביום השני לבריאה? לא כתוב כי טוב. אז אמרתי קודם, כי הגיהנום נברא. אבל רבי חנינה אומר עוד סיבה, שבו נבראה מחלוקת. הרי המים נחלקו למים שלמטה, מתחת לרקיע, לרקיעים, ומים שלמעלה. שנאמר, והיא מבדיל בין מים למים. אמר רב תביומי, אם מחלוקת, הכוונה פירוד, שהיא לתיקונו של העולם, שזה לטובת העולם, שקדוש ברוך הוא עשה את זה לטובת הבריאה, וליישוב העולם, שככה בעקבות זה התגלתה היבשה, אין בה כי טוב, לא נאמר על זה כי טוב, כי זה היה מחלוקת סוף כל סוף, מחלוקת שהיא לקלקולו של העולם, כגון שנאת חינם וכגאווה וכבוד וכל שאר הדברים, על אחת כמה וכמה. שאלה אחרונה שצריכים ליישב בה, להיום, יש כאן חומר לעוד שנה רצוף לדבר, אבל רק נסיים בדבר אחד. הרי היום רואים שכתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם ושם אותו בגן עדן. ומתארים פה בפרשה, בפרשת בראשית, איך הגן עדן הזה נראה, יש נחל שיוצא ויש לו שני ראשים ומתפלצים, נפרדים ומתפצלים, ושמסתכלים על התיאור הזה, לא מוצאים באף מקום בכדור הארץ חלק של אדמה עם מים שדומה לתיאור שמתואר פה בגן עדן. עד כדי כך הדבר הזה בלבל את כל הפרשנים למיניהם, שהתחילו לחשוב שאולי הגן עדן הזאת זה בכלל לא היה בעולם הזה. גם מצד אחד יש לך נחש שמדבר את שפתם של בני האדם, ואנחנו רואים שנחשים הרי לא מדברים. גם הנחש הזה יש לו רגליים, הקדוש ברוך הוא קרט לו את הרגליים, הפך אותו מתנין לנחש. היו לו רגליים כמו קרוקודיל, נהפך לנחש שזוחל על גחונו, זה אחד הכללות שהנחש התקלל מתוך שלוש, בעקבות שהשיא את חווה לחתו בעץ הדת. ואנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא גירש את האדם מגן עדן. אמר לו, בזעת הפך תאכל לחם. והאישה כוללה שהיא צריכה ללדת בצער, הריון בצער, ולגדל את הילדים בצער. גם כן שלוש כללות. גם הקושי של הריון שהוא לוקח 9 חודשים במקום יום אחד, עם כל המשקל והחום והכאבי גב וכל מה שיש בהיריון. גם הלידה בייסורים וכאבי מוות. ולגדל את הילדים 20 שנה, וגם אתה לא בטוח מה יצא לך, עוד בסוף ישחט אותך בשביל הסמים שלו. כמה צער יש בגידול בנים, כמה לילות לא ישנים. אין היום כמעט עורך חילוני אחד נורמלי שיכול לישון בלילה. הבנות שלו מסתובבות עם כל מיני ערבים בכל מיני כפרים, או עם כל מיני יהודים, עם כל מיני מסוממים, בכל מיני דיסקוטקים, שיקורים. כל אחד כמעט יש לו קעקועים חצי גוף. כל מה שקורה, אין ערכים, אין שום דרך ארץ, אין שום דבר לא נשאר בעולם החופשי, כלום. גם בעולם התורה יש הידרדרות מסיבית, לא רק שם. אבל עדיין אין בכלל מה לנסות להתחיל להשוות מה הולך בעולם הישיבות, לעולם בתי ספר החילונים הממלכתי קופים. א' ד' גורדון וחבריו, כן? אין מה להשוות. בישיבה עדיין לא צריך גלאי מתכות. בישיבה לא שודדים אותך לארוחת הבוקר או הצהריים. בישיבה לא קופצים עליך 10 אנשים שוברים לך את העצמות בגלל שלא רצית לתת להם 20 שקלים שרצו לסחוט ממך. או כל מיני כאלה דברים שברוך השם עדיין לא קורים.
לצערי הרב שיש הידרדרות, גם לזה מגיעים בסוף. בכל אופן, תשמעו טוב. איפה הגן עדן הזה? התשובה, הגן עדן הזאת הייתה פה, בכדור הארץ. אלא מה? הרי כתוב מפורש בפרשה, שהקדוש ברוך הוא יפאר, כל הארץ הייתה מכוסה במים, תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. כל הארץ מלאה במים. ואחרי זה הקדוש ברוך הוא אמר למים, יקבעו המים למקום אחד. כל המים נקבעו למקום אחד, וכתוב, ולמקווה המים קרה ימים, וליבשה היבשה. זאת אומרת, הכל היה מכוסה במים, הקדוש ברוך הוא אסף את כל המים לבור אחד גדול, ואז ממילא נהיה לנו יבשת אחת של אדמה ונער אוקיינוס אחד גדול של מים. היום יש שבעה יבשות וכל מיני ימים ואוקיינוסים. 72% מהעולם זה מים היום. כמה מים היו בבריאת העולם לא יודע, לא נדע. עד שיבוא משיח, אולי אני, אם אני אזכה לראות אותו, אם זה יהיה בימינו, כמו שהסימנים מראים, אז אני רושמתי לי שזה אחד השאלות לשאול אותו, בבריאה כמה מים כמה מהעולם היה מים, כמה היה בשה. בינתיים לא נדע. יכול להיות מה שקרה פה, הזוהר אומר שאחרי המבול של נוח, שזה בערך 1500 שנה אחרי הבריאה, שהרי נבקעו מעייני תהום, המים התפרצו מתוך האדמה, כמו לבה, כמויות אדירות של מים, חוץ מזה שירדו 40 יום גשמים חזקים מאוד, והזוהר כותב, יבשת אחת הייתה ונשברה והתפצלה לשבעה חלקים. ואז ממילא שיש חתיכת אדמה ענקית, שהיא נשברת לשבע חתיכות בפאזל, מה קורה לכל המים? המים מתחילים לזרום בין החתיכות ולחסות אותם מכל הכיוונים. וככה העולם שהיה יבשת אחת, וים אחד התפצלו לשבעה חלקים. ואם תגידו מי אמר שהזוהר צודק, התשובה גוי בשם וגנר. שנת 1870 נולד מדען גרמני בשם וגנר. תיכנסו לגוגל, תכניסו וגנר, 1870, מקב 1920. סך הכל חי 50 שנה. גילה תגלית שהפכה אותו לאחד מגדולי המדענים בכל הדורות. התגלית שהוא גילה הוא שהעולם היה יבשת אחת שנשברה והתפצלה לשבעה חלקים, והוא מראה לך גם כל יבשת ויבשת איפה היא הייתה מחוברת ליבשת אחרת, מאיזה מקום, ירוק עם ירוק, חום עם חום, מראה לך בדיוק איך החלקים בפאזל מתאימים, איך זה נשבר. ואז מה שקורה שיבשת ענקית נשברת, היא מתחילה לשוט על המים עד שהיא נוחתת בתחתית האוקיינוס באיזשהו מקום, ונהיה לך יבשת חדשה. וככה הזוהר אמר. וממילא ברגע שהעולם נשבר והתחיל לזוז לכל הכיוונים, כל מה שהיה עד לאותו זמן, התיאור שכתוב, הכל נהרס. 1500 שנה אחרי הבריאה, אותו גן עדן שהיה באיזשהו מקום בעולם, שהיה משהו עוצר נשימה במראה שלו ובכיף להיות שם, נשבר ונחלק, אחרי שהקדוש ברוך הוא גירש את האדם משם, ומילא המקום הזה נשבר והנחלים האלה התפצלו לכיוונים אחרים, ומה שרואים היום במפה זה לא מה שהיה ביום בריאת העולם. זו המסקנה בינתיים. יש עוד הרבה מה לומר על הפרשה. זמננו אזל, ברוך אדוני לעולם, אמן.